עכשיו השיר שכולכם חיכיתם לו, שיר על חרבות, חרבות ברזל, שנכתב על ידי בן המלאכותית. 2, 1 שק! כאן! הלו ורצי הלוי, הרמטכ"ל, קל, דובר צה"ל דניאל הגרי, אזרח ישראל, ערב טוב, גבעתי, אש, נחל אש, אש, סנחנים, נמנם, עוין, גולני שלי. נתניהו ביבי איזנקוט קוט בני גנץ שר הביטחון יואב גלנט לנד גזה חאן יונס ג'באליה בית חנון נון בשעות הכי קשות של הלילה עידן עמדי חרבו דרבו לא תנצחו אותי כל כך מהר אלה עדרת טב מנשמה אני הייתי מתחת העט של הטין ואני נבוח ברזל חרבות חי עם ישראל חי עם ישראל חי